אז הנה סרטון נחמד בנוגע להפסדי משנה. אז עכשיו נעשה תיאוריה להבין את הדף המשוגע הזה, מה קורה פה, ואחרי זה נעשה הלכה למעשה. אוקיי, בגדול מה שיש כאן מצד ימין נקרא עוגן. כשאני אומר עוגן אני מתכוון לעוגן עם א', אז רשום פה עוגן. איזה כיף שכל זה לא משנה, אז אפשר להתעלם לחלוטין מכל מה שרשום בתוך הריבוע האדום. מגניב. אחרי זה יש פה קטע של הברגה, כי זה screwed. וההברקה הזאת נוגעת רק לכתרים של צינורות שהגודל שלהם הוא 1 אינץ', 2 אינץ', 4 אינץ'. אם אני מקבל קוטר של צינור בסנטימטרים זה יתפוס ל אינץ' 1 זה 2.54 סנטימטר. אז בואו לא נהיה קטנוניים על ה-54 ונרשום שזה כמו 2.5 סנטימטר וזה 5 סנטימטרים וזה 10 סנטימטרים. מגניב, אז אני יודע שהעמודות האלה תופסות אך ורק לכתרים בהתאמה, עמודה הזאת לזה, זה וזה. אחלה. החלק הזה זה חלק נפרד מהדף הזה. כל שאר הדף הוא ללא קשר לקוטר הצינור, זאת אומרת שזה תופס. אני עכשיו אומר, אם יש לי הברגה שבה השיבר פתוח לרווחה בקוטר צינור של 5 סנטימטרים, זה אומר שההפסד הוא 6.9, ואם הקוטר היה 10 אז ההפסד הוא 5.7. ואם היה לי פה איזשהו, נגיד, מרפק סטנדרטי, מרפק סטנדרטי נראה ככה, יפה כזה, ולא 90 מעלות בדיוק, כי זה קיים לי למטה, אז מרפק סטנדרטי זה מרפק שיש לו את העיגול הזה פה, ונגיד והקוטר הוא 2.5 סנטימטר, אז הייתי יודע שאני לוקח את ההפסד הזה, זה מה שהייתי מציב בנוסחה בתור K. ויש כאן לכל אחד מהם, גם עשיתי מין תרגום כזה, דף עם תרגום לכל אחד מהדברים שיש כאן, ככה כשתראו את זה לא תהיו בשוק, בנוסף יש גם סרטוטים. אוקיי, אז בדף אחר שמצורף, אתם תראו כבר את כל ההסברים על כל אחד מהדברים האלה, רק חשוב להבין שזה קשור כל אחד לעמודה שלו. יופי, בוא נעבור להמשך של הדף. גולה לי קצת למטה. אוקיי, כל כניסה מרובעת של צינור, יש הפסד, לא משנה מה קוטר הצינור, של חצי. לכניסה שהיא רינטרנט אנטרנס, או מה שזה לא יהיה, ההפסד הוא 0.8. מה זה הרינטרנט הזה? רק שנבין, יש כאן איזה מין קו מוזר כזה, שזה לא סתם מרובע, זה מרובע, ויש פה כניסה לכניסה. זה נכנס ונכנס. אז זה ההפסד שיש כאן, ואם הכניסה מעוגלת יפה כזה ככה, אז ההפסד הוא 0.03. בכל צינור, לא משנה איזה, כאשר יש יציאה מצינור, ההפסד הוא 1, לא משנה לקוטר. אז אלה כניסות. וזו יציאה. בכל יציאה יש הפסד של 1, כל כניסה תלוי בכניסה, ככה זה ההפסד, זה ה-K שלה. ממשיך. זה החלק המגניב שאני ממשיך, כי זה בחיים לא הופיע באף תרגיל. כל החלק הזה לא הופיע אף פעם באף תרגיל, איזה כיף. וגם החלק הזה לא הופיע אף פעם באף תרגיל, ואין אף תרגיל עם הדבר הזה, אז גם מזה אפשר להתעלם. בנוסף מהחלק הזה גם אפשר להתעלם. הדבר היחיד שאולי יכול לעניין אותי פה זה באמת המרפק הסטנדרטי, שאם אני רוצה אני אסמן אותו ככה שהוא כן רלוונטי, זה. והאמת שאת זה עוד לא ראיתי, מרפק סטנדרטי עם ורידים. הווינס האלה זה ורידים כאלה בפנים, אני מניח שרואים את זה בסרטוט כשרואים את זה, אז אולי זה יהיה רלוונטי למרות שגם את זה לא ראיתי. גם את זה לא ראיתי אף פעם באף תרגיל, שיש פה פתאום התרחבות פתאומית עם זווית, ואז הדבר כאן חייב להיות בכלל עם זווית, גם את זה לא ראיתי, אז גם על זה אני אשים אדום. זאת אומרת שמכל הדף הזה, הדברים היחידים שמעניינים אותי, זה מרפק סטנדרטי, זה ההפסד שלו, ללא קשר לקוטר הצינור, וכל הדברים שסימנתי כאן, אני אפילו אסמן אותם שוב בכחול שנבין שזה רלוונטי, זה הדברים האלה, היציאה של הצינור, וכל הכניסות, וכמובן הטבלה הזאתי. זה מה שרלוונטי מהטבלה. עכשיו הלכה למעשה, איך משתמשים בכל הדברים האלה, אנחנו נראה את זה עכשיו בתרגיל.